ככה... הוא בחוץ? כן, הנה, הוא זז. די, תשמע בעצמו, לא צריך די, אני בשוק. יואו, אני בשוק. הראש. זה לא טוב, איפה הראש שלו? בצד השני. תראי, איך הוא דומה לו? בול לטעמי. זה בול טעמי. הנה הראש. אי אפשר להאמין. השיליה, מה זה? תעזרו לו. לא צריך להוציא את ה... היא יודעת מה תעזרו לעשות. לה. איך היא דומה לטעמי? או הוא, או היא, אני לא יודעת, אבל בול סל. תוציא את הזנב, טעמי, לא רואים כלום. היא בכה, מותיק. די, שירה, לא עכשיו. הזנב, תוציא את הזנב, לא רואים כלום. די כבר, אמא, תרגי, בסדר. יואו, איזה מחזה. הנה, תמיד, אמא, אתה תוציא את הזנב, אני לא רואה אותה. הוא חי. אתה יכול לבוא. כן, זה מצולם, כולם שמים.